היי, תכירו. זה עידו. עידו בן 35, הוא נשוי, ויש לו 2 ילדים וכלב. היי מאי, מה קורה? כן, בטח שקניתי ליובל את הקורנפלקס שואר. עידו, חוץ מלהיות איש משפחה, הוא גם מסתדר במקצוע. נו, סידרת? עידו נמצא בכושר מעולה. הוא רץ, הוא שוחה, הוא רוכב. בקיצור, בכושר שיא. וכל זה כי יש לו חלום, להשתתף באיש הברזל. שבוע לפני התחרות, עידו נסע כרגלו לעבודה. הכל היה כרגיל, ממש כמו כל יום. ואז עידו נקלע לתאונה. היי עידו, אני רואה שהתעוררת. זה טוב. אתה עברת תאונת דרכים וניצלת ממש בנס. נראה שבמהלך התאונה חווית פגיעה מוחית. לצערנו, עידו שלנו סובל מפגיעה מוחית. TBI, Traumatic Brain Injury. הפגיעה קרתה בחלק השמאלי של ראשו, וכתוצאה מכך נפגע צד גופו הימני. זה הוביל לחולשה בכל צד זה של הגוף, טווח תנועה מוגבל, איבוד כוח בשרירים, שיווי משקל לא תקין, ומוגבלות בתחושה בחלק מהאיברים. נוסף על כל זה, גם פגיעה בדיבור. מצפה לך שיקום ארוך עידו, ויצריך לערב את כל המעגלים בחייך במספר גורמים מקצועיים. חשוב שתדע שזה לא יהיה קל, אבל ככל שתעבוד יותר קשה, השיקום יהיה מוצלח יותר. עכשיו, חשוב גם לדבר עם מישהו בזמן הזה. יש לנו עובדת סוציאלית מעולה במחלקה. היא תעזור לך בכל הקטעים הבירוקרטיים. אני אגיד לה שתקפוץ עליך יותר מאוחר, בסדר? עידו נכנס למרכז השיקום בבית החולים שיבא. בישיבת הצוות הזאת מדברים כל הגורמים המקצועיים על איך לטפל בעידו, על פי האבחון המקיף שעבר ועל פי מודל ה-ICF. טוב, אז נתחיל. יש לנו את המטופל עידו שקד, בן 35, הוא נשוי ואבא ל2 ילדים. עידו עבר תאונת דרכים שגרמה ל-TBI. כתוצאה מכך הוא סובל מפגיעה בדיבור ומפירזיס איפסילטרלי בצד ימין. ה-ICF הוא מודל שפותח על ידי ארגון הבריאות העולמי. אחת ממטרותיו הוא ליצור שפה משותפת בין גורמי הטיפול המקצועיים השונים, ובין המטופל למטפלים. לפי מודל ה-ICF, בריאותו של האדם מורכבת ממספר גורמים שמשפיעים אחד על השני. גילי רוצה להמשיך? כן, מהאבחון ראיתי שהוא מבין מה נאמר לו, מה קורה סביבו, אבל הוא קצת מתקשה לנהל שיחה עקב אפזיה, קושי בדיבור. בנוסף יש לו גם פגיעה במנגנון הבליעה, ככה שקשה לו לאכול גם בנוסף לכל הדברים. אז קודם כל אני חושבת שאני אתמקד ביצירת ג'סטות ובמנגנון הבליעה כדי שיוכל לאכול כמה שיותר מהר, ובשלבים יותר מאוחרים נעבוד על הקושי בדיבור. חשוב שניצור אבל מערך ג'סטות מוסכם מראש. בטח, חד משמעית. הגורם הראשון מתייחס למצבו הרפואי של המטופל, כלומר, מהו מצבו הבריאותי והמנטלי של עידו. איך המצב הזה משפיע על יכולתיו ומה הגבול שלהם. ולבסוף, איך הוא יכול כן להשתתף בפעילויות מחיי היום-יום. אני אעבוד איתו בעיקר על תפקודים מוטוריים בפלג גוף העליון, ארגון הסביבה בבית, שימוש במכשירי עזר. כתוב לי כאן שהוא מרקע סוציו-דמוגרפי בינוני גבוה, זה טוב. זה יאפשר לו לרכוש אביזרים מותאמים אישית לטובת השיקום. אנחנו צריכות לתאם בינינו באיזה מכשירים עידו ישתמש. אגב, הבנתם כמה תמיכה מנטלית יש לו מהמעגל המשפחתי? נראה מהפגישה איתם שיש לו תמיכה, היו איתו בכל הבדיקות ואשתו יודעת בדיוק מה יש לו, אז ככה נראה שזה כיוון טוב. הוא סיפר לי שהוא היה מאוד פעיל פיזית, הוא התכונן לאיש הברזל לפני שהוא נפצע, חתיכת טלטלה נפשית. הוא רואה מישהו? כתוב לי כאן שהרופאה הקודמת שלו המליצה לו ללכת לטיפול בשביל לאבד את החוויה. שנייה בודקת. כן,
כתוב כאן שהוא נפגש עם פסיכולוג פעם בשבוע. פסיכולוג מתאר את עידו כבעל מוטיבציה מאוד גבוהה, אבל הוא חש המון תסכול מהחוסר פעילות. אין התרשמות על מצבי העקה חריגים בינתיים. יופי, בלי זה יהיה הרבה יותר קשה בשיקום. הגורם השני במודל ה-ICF מתחלק לשניים. הגורם הראשון זה גורם אישי. הוא בעצם כולל את כל הנתונים הדמוגרפיים של עידו. הרקע שלו, הגיל, המין שלו, המצב הבריאותי הקודם שלו, וגם את המצב המנטלי שלו. בנוסף, יש את הגורמים הסביבתיים, כלומר גורמים סביבתיים פיזיים. אלה שקשורים לנגישות, לגורמים חברתיים, הסביבה המשפחתית שלו, גורמים פוליטיים כמו זכויות לבעלי מוגבלויות וזכויות לביטוח לאומי. אני אתחיל לעבוד איתו על תרגילי שיווי משקל כדי לשפר את התפקוד היומיומי ולמנוע בכך נפילות. אם הוא יוכל לעשות את זה, הסיכוי שלו לחזור לעבוד ואולי אפילו להתאמן יגדל. נשמע מעולה, אני צריכה גם להתאים לו את הסוגי שתייה ומזון, אז אולי נתאם את זה בינינו גם. סגור? טוב, אני חושבת שנתחיל בסבבים ונתעדכן עליו בשבוע הבא. מעולה. מעולה, אז נעבור למטופלת הבאה. כן, נמשיך. הדרך ארוכה ומפותלת, אני נופל וקם, נופל וקם, נופל וקם, אף פעם לא אפסיק ללכת, אני נופל וקם, נופל וקם, עובר גשר ועוד גשר, אני נופל וקם, נופל וקם, נופל וקם, כמה ארוכה היא הדרך, אני אומר איתן עם ראש מורם. אומרים שעבר עידו עבר, ועדיין עובר, שיקום ארוך ומורכב. אבל בזכות המוטיבציה שלו, ובזכות כל הגורמים המקצועיים שמטפלים בו, הוא מצליח לחזור לעשות את מה שהוא אוהב. גם אם איש הברזל, זה עוד חלום רחוק. אמנם הדרך עוד ארוכה, אבל עידו הצליח להשיג ולממש כמה מהמטרות החשובות והעיקריות ביותר שלו.